שלום לכולכם, אנחנו נפתח בעזרת השם בסדרה של שיעורים העוסקת בתורת המידות לאור תורת ארץ ישראל. עם ישראל חזר לארצו אחרי 2000 שנות גלות. השיבה לארץ מעוררת בעקבותיה לא רק שיבה פיזית של העם ולאדמתו, אלא שיבה רוחנית, תחייה רוחנית ומוסרית של עם ישראל בארצו. עבודת המידות או תורת המידות לעתים נתפסת כדבר מדכא, כמלחמה של האדם עם עצמו, כדבר מלאכותי, כדבר שבאמת אדם לא חפץ בו. אנחנו ננסה, בסייעתא דשמיא, ללמוד תורת מידות כזאת שאדם חפץ בו, רוצה בו. זה חלק מההתפתחות הרוחנית, המוסרית והאישית של האדם. זה חלק מהאהבה שלו לאלוקים ואהבה שלו לבריות. וזאת המטרה של סדרת השיעורים הזאת, שהיא תתרום תרומה משמעותית. התחייה הרוחנית והמוסרית של עולם המידות, כך שאדם ביום יום שלו יחיה בצורה יותר מפותחת, יותר קדושה ויותר מרוממת. אתם מוזמנים להצטרף אלינו ללימוד משותף, השיעורים נמצאים באתר הישיבה, נצביע לך.